הכנה לשינה. בכל יכולתו המציא הבורא תחבולה שדרכה תופיע מציאות תפיסה לתחתונים, שנקראת חושך. כמו שכתוב, הוא בורא חושך, מלשון בורא חושך. כלומר, מניעת האור וחולשת אחיזתנו בו, המובן לנו כמו חושך, היא הסיבה הנאמנה לתפיסת האור. וזה שכתוב, כיתרון האור מן החושך. כלומר, כל תפיסתנו באור הוא מתוך החושך. לפי בעל הסולם, ספר אור הבהיר, אור ישר, אור חוזר.